אז היי לכולם, אנחנו מתחילות ולוג חדש, אני בבית. אנחנו נדחוף את היום, היום יום רביעי של שמחת תורה. ובאמת, בעיקר מתארגנת, יש לנו את הקבוצה שצריכה לעשות מצד אחד, יש לנו את הלימודים של גומר מצד שני, אז אמרתי שזה זמן מעולה לעשות קצת ולוגינג. חדשות הרעות שאיבדתי את החצובה שלי, החצובה שהמצלמת ולוגים הקטנה, הפיצית הזאת, איבדתי אותה, אין לי מושג איפה היא. כאילו כבר הפכתי את כל הבית ואין לי מושג איפה היא. הסיבה שאין לי שום איפור עיניים ולא מסקר, אבל כל הפול פייס שלי מאופר, זה בגלל שאני מצלמת לכם היום סרטון של איך לעשות אייליינר מאושן עם עיפרון, ונגמרה לי הסוללה במצלמה הזו. עכשיו בטעינה, אז אמרתי, זה זמן מעולה קצת כזה. דבר איתכם, לעשות אתכם קצת ולוגים, מישהו עושה עבודות בחוץ. קיבלתי לך כמה חבילות, זמן מעולה להתחיל. אני אעשה לכם קצת אמבוקסינג. לא רק השבוע, אבל הם הגיעו עוד מלפני הרבה זמן. ואני רוצה קצת כזה לסדר את הבית. יש לי פה את כל השלישייה הזאת של אנה זק. חושבת שרק שבוע שעבר גיליתי מי זאת. כנראה שזה עניין הגיל, אתם יודעות, אני בת 29. מתברר שהיא בעצם עשתה שיתוף פעולה עם ספרינג והשיקה שלושה בסמי טו גו. יש פה שלושה ניחוחות, יש את הגולדן ונילה שזה הוורוד, יש לנו את הגולדן איילנד שזה הכחול עם הקקטוסים, שאני בטוחה שהדס תמות על הדבר הזה, זה כאילו זה הכי קקטוס שזה הכי הדס. ויש פה את הגולדן פלאור שזה הצהוב. קטי חברה שלי שקיבלה בשבילי את המשלוח העריכה את זה, היא אמרה תקשיב יש לזה ריח מעולה. אותי דווקא מעניין הריח של זה וכמה טוב שלא שמתי עדיין בושם. וואו, יש לו ריח טוב, ממש ממש מתוק, אהבתי אותו. יש לו ריח ממש טוב, אבל בנות שלי לא אוהבות ריחות יותר מדי מתוקים, לא יאהבו אותם, אבל כן, יש לו ריח מאוד מאוד אלכוהולי. חבילונת מביוטיקר שקיבלתי שבוע שעבר, האמת היא את זה אני קיבלתי, וישבתי בעבודה ואני כזה וואי, בא לי לעשות להם אנבוקסינג בעבודה, והיה לי כל כך הרבה עבודה באותו יום שלא הצלחתי לעשות שום דבר. ויש לי פה את העיפרון גבות שיש לי כבר ואני משתמשת בו. יש לנו פה צללית כזאתי שזה אני חושבת סוג של חלחל, אני לא כל כך אוהבת את הגוונים האלה אבל לא נורא. ויש לנו פה פילינג ג'ומאג' לחידוש מראה האור. או וואו, מגניב, זה פילינג לפנים, זה דווקא יכול להיות מאוד מעניין. אף פעם לא ניסיתי את הטיפוח של ביוטיקר, אני חייבת לציין, ככה זה נראה מבפנים. את זה אני אנסה אותך קצת יותר מאוחר, כי יש לי עוד הרבה דברים אחרים לנסות. ויש לנו פה גוון בשפתון מספר 42, שזה, בוא נפתח אותך, נראה אותך איזה גוון אתה. לא נראה לי שיש לי אותך. Very nice. נראה לי אבל הוא קטמטם. קטמטמים לא מתאימים לי. קטמטם וקטמטם יפה. לא בטוחה שהוא יתאים לי, כי כאלה גוונים פחות מתאימים לי, אבל אני אנסה אותך. ויש לי פה עוד חבילה. ראיתי את זה אצל כולם. זה בושם. זה הבושם הזה של You Because It's You, של Imperio Armani. ולחבילה הבאה אתם תמותו. טה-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 
אני אפילו לא יודעת איזה מספר חודש זה. פשוט מקבלת אותם בדואר. חודש שעבר אני חושבת שלא הגיע, אני מתארת לעצמי שזה של חודש שעבר, שזה של ספטמבר. קיבלתי הודעה למייל שזאת של אוקטובר יצאה, מעניין מתי אני אקבל אותה כנראה בחודש הבא. איך שזה נראה. אז ככה היא נראית. זאת אגב הסיבה שאני לא מצלמת לכם אף פעם, כאילו כבר יותר אנבוקסינג, כי היא לא מגיעה אף פעם בזמן. ולעלות את של חודש שעבר, חודש הבא, נראה לי קצת מפגר לעלות את זה בסרטון שהוא קבוע כזה, אתם יודעת, של אנבוקסינג. מעדיפה להעלות את זה בוולוג של בואו תראו מה קיבלתי, סוג של. אהבתי את האריזה, זה כזה כל כוכבים, זה כזה אני. ואני חייבת לציין שקצת הצצתי, הייתי חייבת. יש לנו את זה, שזה שני הדברים הרגילים. אתם לא מבינות מה יש פה. קודם כל, בגלל ש... תראו. יש פה סוכריה, לוק פנטסטיק לוליפופ. אז יש לנו פה סוכריה נקל, זה כזה יפה, אני מתה על השטויות האלה, אני מתה על סוכריות. זה שיבור לי את השיניים כנראה, אבל אני חושבת שאני אוכל אותה. יש לנו פה מברשת לעיניים,
שנראית ככה. זה כאילו, זה חד קרן אמור להיות, זה כאילו... וואו. יש לזה הדבעה של לוק פנטסטיק. אני לא נראה לי אתם מצליחות לראות אותו. אבל פה רשום כזה, לוק פנטסטיק. יש לנו את המותג הזה, היקרי. את המותג הזה, היקרי, זה פעם שנייה שאני נתקלת בו, פעם הראשונה שנתקלתי פה. זה היה בעצם בלימפ מונתלי. הייתה תקופה שהייתי מנויה למנוי של שפתונים, של תיק שפתונים שהיה מגיע באופן קבוע. ופשוט היו שם כל כך הרבה דברים מבאסים שאמרתי, די, אני מבטלת. זה גם אף פעם לא היה מגיע בזמן. ובפלטה הזאת, פלטת עיניים, יש לנו ארבעה גוונים, יש לנו חום, שמנת, כזה בזלת, ויש לנו ברונזה. מעניין אותי לראות אם עד כדי ככה טובות, כי בליפ מאנטלי קיבלתי סומק כזה, והסומק, מה זה לא היה טוב? יש לנו פה מוצר של דיקלאור, שזה Hydra Floral, apply in the morning to the cleanse face and neck. נראה לי זה קרם פנים. זה קרם לחוט יותר, נכון? זה קרם לחוט לפנים. אז זה מגניב, אני אנסה את זה. דיקלאור, אם אני לא טועה, זאת חברה מאוד יקרה. יש לנו פה עוד את המוצר הזה שקוראים לזה איבלום. זה מגיע ביחד עם הבד הזה, כי רשום לי פה בחברה הטלפוני, cleanser and muslin cloth. אגב, אם לא אמרתי, זה קופסת יום הולדת, מתברר של הלוק פנטסטיק היה יום הולדת. זה בעצם מנקה לפנים שאמורים להשתמש בבד הזה ביחד עם זה. אז זה דווקא יכול להיות מאוד מעניין, כי אף פעם לא ניסיתי. יש לנו פה עוד את המוצר הזה של Christian Robin. נראה לי זה מסכה. נה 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 נה. איך מרינה אוהבת את זה, איך מרינה אוהבת את זה. למה מרינה מדברת לעצמה בגוף שלישי? זה לשיער מתברר. חשבתי שזה לפנים, איזה מזל שקראתי. אני בטוחה שזה לפנים. זה אמור לתת נפח ואמור להחזיר את העובי לשיער שהוא מאוד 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 דק. שמים את זה על השיער פשוט, על הקרקפת, ומורידים. אז זה בעיקרון לשיער, זה דווקא נחמד. אני אוהבת שהם נותנים קופסאות קטנות, בגלל שאז באמת אפשר לנסות את המוצר. ולהיילייט של ההיילייט, מי מזהה את המותג? כן! יש פה מוצר של אילה מסקה, יואו, אתם לא מבינות איזה התלהבות. כאילו, כל החיים שלי רציתי לנסות אילה מסקה ואף פעם לא ניסיתי, ויש לנו פה מוצר של אילה מסקה. אני לא יודעת אם זה הגודל המוקטן, גודל נסיעות, או שזה הגודל המלא. בואו נראה מה רשום לנו פה. זה מיני קונטורינג ג'ל סקופ בצבע של איסולט. אוקיי, זה בעצם מקל קונטור, שזה אמור להיות בעצם גוון שהוא גוון שמתאים לכולם. כי אני זוכרת שהצצתי וראיתי את זה, ואני כזה נכנסתי לאינטרנט לראות את הגוונים. אז זה בעצם אמור להיות גוון שמתאים לכולם. זה הגוון, וואו, הוא ממש כתום. לי הוא מרגיש שהוא קצת פאצ'י כזה, אתם יודעות, שהוא קצת משאיר כזה כמו כתם, כי הוא לא יטשטש בצורה יפה. אבל אני מתארת לעצמי שלא צריכים לטשטש אותו עם הידיים, כי ככה זה לא נראה שהוא באמת עושה שום דבר. אז זה נראה לי המוצר שאני הכי מתלהבת ממנו. זה הבעיה מהברשת כמובן. אז תגידו לי אם אתם רוצות שאני אנסה אותו בסרטון של רושם ראשוני. זה יכול להיות דווקא ממש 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 נחמד. בינתיים אני רוצה להראות לכם מה אני לובשת. אני לובשת את החולצת השרימפס שלי. יש לי חולצת שרימפסים. תראו. תראי איזה חמוד. קניתי אותה במנגו, אני חושבת בקיץ, בסביבות מאי, משהו כזה. ולמכנסיים אני לובשת את המכנס הזה, שזה שלי קופר, שאני מתה עליו, ויש פה נעלי בית. ניקיתי קצת את המברשות שלי, לפחות את חלקם, אתמול בערב. אתם יכולות לראות שיש לנו פה את הלימודים של ג'ניה. זה כזה כאילו כל כך מבולגן. ואני מחכה שהם יתייבשו. שמתי לב שיש לי בזמן האחרון בעיה עם שטיפת המברשות. אני לא שוטפת אותם בזמן שאני רוצה לשטוף אותם. זאת אומרת שאיכשהו אני תמיד מגיעה למצב שבו יש לי כל המברשות שלי מתלכלכות, ואז אני מתחילה לנקות אותם בחפיף, ואז אני מתעצבנת שאני מנקה אותם ממש ממש טוב. אז הגעתי למסקנה שאני עושה דבר אחד מאוד חשוב בשגרת האיפור שלי. זאת אומרת, אני רוצה להראות לכם במקום סתם לדבר על זה. טוב, אז ככה תגידו עצמכם היי. ככה צילמתי, אני פה עכשיו בחדר שאני מצלמת, וזה בעצם כל הדברים שהתאפרתי איתם היום. אתם תראו את זה בסרטון יותר מאוחר, אבל החלטתי שמעכשיו אני הולכת לעשות שני דברים כשאני מתאפרת. כל פעם שאני מתאפרת אני הולכת להביא את המברשות הנקיות שלי
בסל אחד שאני מסתפרת איתם, ואני מביאה עוד סל בנפרד למברשות המלוכלכות שלי, ככה שברגע שאני משתמשת באחד אני שמה אותו פה ופעם בשבוע ככה אני פשוט אשטוף את כל מה שיש פה, שזה יהיה הרבה יותר מהר. במקום להתחיל לחפש איזה מברשות נקיות, איזה מברשות לא נקיות, באמת פשוט אני עושה את העברה הזאת, וזה נראה לי הכי מסודר שיש. נראה לי זהו, אני חושבת שהגיע הזמן ללכת קצת לקראת כביסה ולהתחיל לטפל בבית. וזהו, הגיע הזמן להיות מבוגר אחרי. ביי.